אנחנו מבני ראשון לציון, נרשמנו להיות בחיל השריון. אותנו תמיד הטבע משך, אוויר הפסגות, העשב הרך, מראה הכרמים בשעת הבציר וריח הזבל ניחוח הציר. מן הטנק הגדול כאן רואים את הכל, את החור, את הנוף ומרחבים הדופן. אך אם קיר פה מסתיר את הנוף המזהיר, אז נוקחים ופותחים את האופן. ליבנו יפעם בשעת הזריחה, נפשנו תתהל מול גל בפריחה, מול פרח קטן בשדה המטווח, דמעה מעיני תרחיב התותח. אז בונה אליי פרפה הנחמר ושל הכתפו של ההמגל. אם הטנק מסתער בגדר החומסים וחוסמים את מפלאות הדרך,